אנחנו ממשיכים היום מדרגת האדם, בירור המידות, פרק ג', חלק ב', דף ק"י. ולכן צריך להיות אשר כמו במילי דעלמא. יש שני תנאים בדבר. בענייני העולם הזה, כששוקלים דברים, יש לנו שני תנאים. שנייה. יש לנו שני תנאים. האחד שיהיו המאזניים ממין זה. זאת אומרת, אתה בא לשקול משהו, תבדוק שהמאזניים מתאימים לסוג הדבר שאתה שוקל. אתה שוקל ברזלים, שוקל אבנים, שוקל סלעים, שוקל קונטיינרים, שוקל אוניות, לא יודע מה, שוקל זהב או תרופות או יהלומים. ועוד דבר השני, התנאי השני, שבמאזניים גוף היה מחט מדויק היטב. אתה צריך לפני זה לאפס אותו שיגיע לאמצע. כי אם הוא לא באמצע, אז המשקל הוא לא אמיתי, הוא כבר היה מההתחלה נוטה לצד מסוים. בלי שום הכרעה לאחד הצדדים. כן נצרח לשיקול הדעת של האדם שני תנאים האלו, בשביל לקבל החלטה צריך שני תנאים. האחד, שתדע להשתמש במשקל האמיתי, שזה משקולת לפי התורה, שנוכל לשקול לפי התורה כל דבר שלך. לא, אחד אומר לי, אני, הרב, אני חושב ככה. מה אתה חושב ככה? יש בעולם מיליארדים של אנשים, 4-5 מיליארד, כל אחד חושב אחרת. אי אפשר להתנהג ככה, אי אפשר לקבל החלטות, כל אחד יגיד מה הוא חושב. צריכים לדעת מה בורא עולם רוצה שזה האמת. מה התורה מכתיבה לנו, תחיה על פי התורה, כי תחיה על פי התוכנית. בורא עולם ברא אותנו, נתן לנו תוכנית, לכל מכונה פשוטה יש תוכנית. אז ודאי לכל העולם הנפלא הזה יש תוכנית, איך להפעיל אותו. אז תפעל לפי התוכנית שזה התורה. אז זה מה שאומר, שהאדם יהיה לו הכרה ברורה אמיתית ומושג ברור בחיוב שלמות האדם במידות ובדעות. אתה צריך ללמוד תורה הרבה, לדעת הרבה מוסר, מה זה מידות, מה זה דעה, מה זה השקפה נכונה, מה דעת תורה, ואז אתה יכול לבוא, להתחיל, אתה יכול להתחיל עכשיו לשקול ולקבל החלטות, אתה יכול להתחיל עם זה. ולא יביט על כל השלמות ועל בירור המידות בשאלה של מה זאת. על ידי שהוא אינו יכול לתפוס במוחו, אלא רק חיוב הזהירות מהדברים החמורים ביותר, כמו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים וכדומה. יש אנשים שדברים חמורים, מה זה, מה זה הדבר הזה? אני מבין, גילוי עריות, שפיכות דמים, רצח, עבודה זרה, זה אני מבין, הוא מבין בזה, זה קל להחליט בדברים האלה. אבל דברים הקטנים האלה, עכשיו אני צריך לקום להכין כוס תה, או להכין כוס קפה, אני צריך לשקול בדעתי על פי התורה, מה לעשות עכשיו, ללכת להזכרה, או ללכת לעשות סידורים, או ללכת לשיעור, או לעזור לאשתי, לא, כל דבר אני צריך להכריע על פי התורה, אז מה זה הדבר הזה? עד שבנוגע לחיובי התורה של מצוות הלבבות, הוא מביט כי על מידת חסידות והפרזה יתרה. הבן אדם הזה שומע אותנו עכשיו אומר, כבוד הרב, הגזמת, הלכת קיצוני מדי. הבנו, יש הלכות, יש שולחן ערוך, בסדר. אבל גם על לבבות, מידת חובות הלבבות, תכונות, אופי, זה צריך לשקול אותם לפני כל החלטה. כבוד הרב, הגזמת, זה לחסידים. זה טוב לאברהם אבינו, למשה רבנו, לארי הקדוש, לרבי שמעון בר יוחאי, וכולי וכולי, לוקח שמות של צדיקים מהדורות הקודמים. אומר, אנחנו איפה? אנחנו, תן לנו. אנחנו יש לנו שולחן ערוך, נעשה לפי שולחן ערוך. מה, כל דבר צריך על פי התורה? גם אם אני יוכל עכשיו עגבניות ומלפפונים על פי התורה? מה, כבוד הרב, הגזמת? הוא מביט כי על מידת חסידות והפרזה יתרה, אומר, הגזמתם. ואינו משיב לב, הוא לא, אבל הוא לא שם לב. הוא מפנה דעתו לזה כלל, אבל בדברים האלה של מידות, תכונות, זריזות, עצלות, פזרנות, נדיבות, כעס, מרגוע, גאווה, ענווה, מה אתם רוצים? מה זה? זה כל אחד, איך שהוא נולד, משתדל להיות בסדר, משתדל להיות בן אדם טוב, כל אחד עושה מה שטוב. הוא משלל ממנו אף ההשגה וההבנה בעניינים האלה. הוא לא מבין כלום בעניינים האלה. אז איך הוא יקבל הכרעות? הוא יכול להחליט עם איזה אישה להתחתן, הוא התחתן איתה, והוא לא יודע שהוא לא התחתן בגלל האופי שלה בכלל, אלא בגלל שיש לו משיכה לנשים יפות, אז הוא התחתן איתה בכלל. אז הוא בכלל לא, הוא הסתבך עכשיו כל החיים.
ואיך הוא מחנך את הילדים, הוא מתווכח עם אשתו כל הזמן. למה? כי הם הפוכים, הוא לקח אחת לא מתאימה. אז כל הזמן יש להם ויכוחים, היא המידות שלה והמידות שלו. חינוך ילדים, יש ויכוחים, איפה לשים אותם. איפה לקנות בית, אז הוא קונה בית, הוא לא שם לב שהמידות עבדו עליו, הוא מושפע מהסביבה, מושפע מהחברה, הלך לגור באיזו שכונה יוקרתית, ושלקח משכנתאות, והלך לעבוד יומם ולילה, להיות סוס עבודה, והוא לא יודע שהוא יכל לקנות בחצי רבע מחיר, גם דירה שאפשר לגור בה, היה רגוע, הכל היה בסדר, היה מרגוע, היה פרנסה, היה הכל, אבל הוא לא יודע שהנגיעות שלו, המידות שלו, סחבו אותו לכל מיני מקומות, הוא יוצא ליהנות, יוצא כל פעם מחוץ לארץ, מבזבז כסף, לא נשאר לו מינוס, הוא לא מבין למה, הוא לא מבין שהמידות שלו מקבלות את ההחלטות, זה לא השכל בכלל. וזהו חיסרון מצד שיקול דעתו, שהוא כמו המאזניים, הבן אדם הזה דומה למאזניים, המיועד לשקול רק אבנים וברזל. יש לו קצת שיקול הדעת, לא שאין לו. יש לו, הוא יודע מה זה גילוי עריות, מה זה שפיכות דמים, מה זה עבודה זרה, דברים גדולים יודע. אז הוא יודע לשקול ברזלים, הוא יודע לשקול הסלעים, הוא יודע לשקול. וכדומה. אבל מידות, של מידות הוא לא יודע לשקול. וצריך להיות שיקול דעתו כמו המותניים של הרוקח. במידות, צריך במשל, כמו הרוקח ששם מילי מיליגרם מזה, מילי מיליגרם מזה, ומזה מכין תרופה לאדם. של הרוקח אשר שוקל הכל בדייקנות יתרה, הוא בצמצום דק, ולא יחתי השערה. אסור לזה לפספס שם במיליגרם אחד. למה? זה יכול או להרוג או לא לרפא. אז הבנו, צריך לקחת את המאזניים המתאימים, שזה ספרי מוסר של התורה, יראת שמיים, יראת חטא, תיקון המידות, חובת הלבבות, זה הספרים, וזה המידות. עכשיו, בסדר, אז בוא נגיד אחד שכבר מבין שזה מה שצריך. יש לו את המשקולת הנכונה, את המשקל המתאים. אבל מה הבעיה? מה אחת? וגם המאזניים, שהוא ממין הרפואה, צריך עוד לתנאי, צריך עוד תנאי, אשר יהיה המחת האמצעי, בלי שום הכרעה לאחד משני הצדדים. או, צריך להיזהר שהמחת יהיה באמצע, לפני שמתחילים את המשקל. היום עושים בדיגיטלי, מביאים אותו לאפס, לפני ששוקלים. אלא מדויק יתה בשווה, כחוט השערה. כן יראה אצל האדם, אשר יש לו הכרה גדולה, והרגשה רחבה, בכל ענייני בירור המידות. יודע האדם הכל, יודע את כל האמת. יודע את המידות, למד את כל הספרים, יודע את האמת, יודע את הנקיות, יודע הכל. אבל מה יש לו? האופי שלו, האופי. מבחינת השכל, הוא יודע הכל עכשיו. הוא יודע איך לשקול, לפי התורה, לפי ספרי המוסר. אבל יש לו נטייה טבעית. נטייה להיות רחמה, נטייה להיות אכזר, נטייה להיות עצלן וכו' וכו'. והנטיות שלו משתתפות בהחלטות. הם אלה, המחת כבר לא באמצע, המחת פה. עכשיו הוא בא לקבל החלטה, החלטה טיפול בצד הזה, איפה שנמצאת המחת. בלי שום הכרעה, צריך לזהר שהמחת האמצעי בלי שום הכרעה לאחד משני הצדדים, אלא מדויק את המשווה כחוט השערה. כן יראה אצל האדם, אשר יש לו הכרה גדולה, הוא יודע, נשתמש במוזניים עתיב, הרגשה רחבה בכל ענייני בירור המידות, אבל החיסרון מצד הנגיעה, יש לו נגיעות, יש לו אינטרסים, מפני שיש לו הכרעה לאחד הצדדים, ולכן אשר יצא מן המוזניים שלו הוא שקר, הוא בלתי מדויק, ההחלטות שלו לא טובות, בגלל שיש לו מידות, יש לו נגיעה, יש לו אינטרסים, יש לו משיכה לאחד הצדדים, ועדיין שהוא יכריע לאיפה שיש לו משיכה לשם. צריך לדעת איך לוקחים את המשיכה לצד מסוים ולנטרל אותה ואז לקבל את ההחלטה. ועל התנאי השני העירו חז"ל במאמרם. בואו נמשיך עוד קטע אחד. חז"ל באים במדרש רבה בראשית פרשה נ"ט עוד ט' אומרים ככה על אליעזר עבד אברהם. כנען בידו מאזני מרמה שהיה יושב ושוקל אם ביתו ראויה או אינה ראויה. מה קרה? אברהם אבינו, יש לו מצד אחד בבית בן שעבר את העקדה, אם היה מחתן אותו, אולי היה נשחט בעקדה, מה היה קורה עם עם ישראל? אז אחרי העקדה, שהיה לא הייתה עקדה, היה עקדה, אבל לא היה שחיטה, הוא שחט את העין, אמר עכשיו צריך לחתן אותו, ונולדה רבקה באותו זמן. אז חיכו 3 שנים, עד בת 3 הייתה נראית גדולה, אפשר לחתן אותה. אז בגיל 40 שולחים, רוצים לשלוח את אליעזר. אבל למה אתה שולח את אליעזר?
איפה אתה שולח אותו? לבית לבן הארמי? לבית בתואל? אנשים רשעים? עובדי עבודה זרה? מושחתים? מה יצא מהבית שלהם? איזה בחורה תגדל שם? לעומת זה, יש לך לאברהם אבינו, בבית שלך יושב צדיק גדול. אליעזר, שקוראים לו דמשק אליעזר, שדולה ומשקה מתורת רבו, לוקח כמו בבאר מים, מוציא מים, שואב, משקה את האחרים, כך היה לוקח את התורה של אברהם אבינו, ומלמד את כל העולם, קלסטר פניו כשל אברהם אבינו. צדיק גדול, יש לו בת בבית, והיא מתאימה ליצחק, כי הוא חינך אותה לפי אברהם אבינו, לפי השקפה, לפי התורה של אברהם אבינו, ככה חינך את הבת שלו. אז יש בת בבית, מתאימה ליצחק אבינו. אז מה אתה שולח? אז אברהם אבינו קורא לאליעזר, לך תביא משם. אבל שם עובדי עבודה זרה. יש לי פה צדיקה, יראת שמיים, למדה בסמינר בית יעקב. למה אתה שולח? קח את הבת שלי. אז זה אומרים חז"ל, שאליעזר היה משתמש במשקולת, אבל המשקולת לא הייתה טובה שלו. המחט לא הייתה טובה. מה היה לא היה טוב? היה יושב ושוקל עם ביתו ראויה או אין הראויה. הבת שלי מתאימה ליצחק, לא מתאימה. אולי הבת שלי מתאימה, אולי לא מתאימה. אז מה יש לו, מה זה נקרא? מאזני מרמה, מאזניים אבל של רמאות. למה רמאות? היא ודאי יודעת יותר יהדות, יותר תורה ויראת שמיים מאשר הבנות שם בארם נהריים, בפדן ארם. ממשיכים חז"ל. לעשוק אהב. לעשוק אהובו של עולם, זה יצחק. אם מה, הוא רוצה לעשוק את יצחק, לתת את הבת שלו? היא לא מתאימה ליצחק. מה, אתה רוצה את הבת שלך ליצחק? למה זה ככה? אין ארור מתדבק בברוך. נוח קילל אחרי המעשה שחם בנו של נוח סירס את נוח. נוח היה צריך להביא עוד ילדים. אבל חם פחד שהירושה תתחלק יותר משלושה אחים, יבלדו עוד אחים, אז הוא סירס את אבא שלו. נוח שהתעורר מהיין קילל אותו. ארור כנען. ואליעזר היה מהצאצאים של כנען. אז הוא ארור. ואברהם אבינו, יצחק אבינו, מהצאצאים של שם בן נוח שהתברך. שם קיבל ברכות, וכנען קיבל, וחם קיבל כללות. אליעזר הוא מכנען, כנען זה בנו של חם. אז אליעזר בא ממשפחה של ארור, של מקוללים, ואברהם אבינו בא ממשפחה של מבורכים. אתה לא יודע שאי אפשר, ארור לא יכול להידבק בברוך? ככה אומרים, זה מדרש חז"ל. שנייה חברים. כן. כן. תבוא עוד 5 דקות, אני מסיים עוד קטע 5 דקות, תרד עוד 5 דקות. כן, כן. טוב, סליחה מהמשתתפים, אם יכלו לחתוך את זה, אז יחתכו את זה. שיחה דחופה, לצורך השיעורים האלה שאנחנו מצלמים. זה בעניין הזה, בגלל זה עניתי. וזה אמת. אשר מצד מעלתו הגדולה, הייתה ביתו ראויה ליצחק. הבת שלו הייתה מתאימה ליצחק אבינו. והראיה, מה הוכחה שהייתה מתאימה? כי אחר ששמע את הנגיעה שלו, שמע שיש לו נגיעה, שאתה יש לך אינטרס, שהבת שלך נתחתן עם יצחק. היה הולך בקצה האחרון כדי להשיג אישה אחרת ליצחק. הוא שמע שיש לו נגיעה אינטרס, אז הוא ישר מיד התחיל, הלך לקצה השני. איך מתקנים מידות? רצים לקצה השני, כך אומר רמב״ם. היית יותר מדי פזרן, עכשיו תהיה קמצן תקופה מסוימת. היית גאוותן, תהיה ענב יותר מדי. היית עצלן, תהיה זריז יותר מדי. וכן על זה הדרך. כמבואר, מפורש בתורה, והייתה בזה מידה רבה של חסידות. מה החסידות? הרי הוא הלך לרבקה. אמר, האישה שתגיד לי שתהיה וגם גמליך שתשקה, אותה הוכחת לעבדיך ליצחק. בסדר. היא באה, היא לא אמרה את זה ישר. היא קודם כל נתנה לו מים לשתות. אחרי שהוא גמר לשתות, עכשיו היא אומרת גם לגמלים שלך. גמרה עם הגמלים, הוא ישר לקח את כל התכשיטים שהיו לו והלביש לה על הידיים הכל. אז רואה, רגע, תשאל אותה קודם כל מי. אחרי שהוא שם לה תכשיטים, אחרי זה הוא שואל אותה, בת מי את? אדוני, מה אתה ממהר? תשאל אותה קודם כל בת מי את, תראה שהיא מהמשפחה, אברהם אבינו ציווה אותך לקחת מהמשפחה. אז אולי היא לא מהמשפחה. מה אתה נותן לה תכשיטים? תעצור רגע, תן תכשיט, תשאל שאלה, אם היא תגיד שם המשפחה, שים לה את כל התכשיטים. עמדה בכל התנאים, הכל בסדר. אבל הוא מיהר, למה הוא מיהר?
כי הוא פחד על עצמו, שכל האם הוא מתעכב, ושואל אותה בת מיד, איפה אתם גרים, וזה, הוא פחד שכל השאלות שלו נובעות מהאינטרס, הוא מפחד, הוא רוצה שהעסקה תתעכב, העסקה תיקשל, למה אם היא תיקשל? אולי בסוף אברהם אבינו ייקח את הבת שלי ליצחק, אז יש לו אינטרס שהעסקה תיקשל, זה האינטרס האישי, אבל הוא התגבר על האינטרס האישי, על הנגיעה, ו... מהר, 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 עשה רצה, הלך עד הקצה האחרון, הלוואי שהעסקה הזאת תצא לפועל כמה שיותר מהר, כדי שאני אברח מהאינטרסים שלי. וזה רואים שהיא הייתה מתאימה. היא הייתה מתאימה, הוא פחד שעדיין הוא יתחיל לבדוק, אולי עדיף שיקשל ויקח אותה לבת שלו, זאת אומרת, הבת שלו הייתה מתאימה. והייתה בזה מידה רבה של חסידות. הוא עשה את זה מתוך חסידות. אלא לכתחילה, אבל בהתחלה היה שוגג בנגיעה זו, בהתחלה הוא כן חשב שהיא מתאימה לו, הבת שלו מתאימה ליצחק. רק מה, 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 למה הוא לא שם לב? הייתה לו נגיעה, הוא לא, הייתה לו נגיעה. מי רוצה להיות מקולל? מי רוצה להיות ארור? הוא שכח לרגע שהוא ארור, ואברהם אבינו ברוך, ואין ארור נדבק בברוך. ושכח כי מצד שהוא עבד, לא יכול להיות הדבר הזה שהבת שלו נתחתן עם יצחק. אז זה הנגיעה, האינטרס. מה, אני רוצה לזכור, מי רוצה לזכור שהוא עבד? מי רוצה לזכור את הדברים האלה, שהוא נחות בדרגה? זו הנגיעה. זהו מה שאמר המדרש, כנען בידו מוזני מרמה, שלא היה חסר לו המוזניים הנכונים, היו לו מוזניים נכונים, כי בזה גדלה מעלתו, שהיו המוזניים שלו ממין חסידות, היה לו מוזניים טובות, שקל נכון, מתאימה לא מתאימה, על פי התורה, יש לה יראת שמיים, למדה בסמינר, למדה בית יעקב, שומרת מצוות, הכל היה בסדר. מה הייתה הבעיה? הנגיעה, האינטרס, המחד לא הייתה באמצע. והראיה, כי אחר שהרגיש הנגיעה, הלך בקצה האחרון, הלך לקצה השני, לעשות את כל ההשתדלות, לסובב וכל ההשתדלות, לקיים, כמו שאמר לו אברהם, הלך לקצה, הלוואי והעסקאים של אברהם אבינו עם המשפחה, עם הילדה הזאת שנתנה מים, הלוואי וזה יצא לפועל, ולא הבת שלי. ועשה מהר, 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 הכל עשה בזריזות, כדי לא, כדי שהאינטרס שלו לא יפריע כאן לסגור את העסקה. אלא כל החיסרון היה מצד שהמוזניים היו מוזני מרמה. איך היו מוזני מרמה? שהמחד היה לו אחרא לצד אחד, המצד המוזניים שלו הלכו לצד אחד. אני הבת שלי, אני לא ארור, אני ברוך, אברהם, אני יכול להתחתן עם אברהם אבינו, אני יכול להיות מחותן עם אברהם אבינו, הבת שלי יכולה להתחתן עם יצחק, המוזניים הלכו לשם, ולכן הוא כל הזמן חשב על זה. ולכן שכח אשר אין ארור מדבק בברוך, הוא שכח את הנקודה המרכזית, שארור לא יכול לדבק בברוך, ולכן הוא כל מנה היה שוקל. אבל ברגע שאברהם אבינו העמיד אותו על הטעות, מיד, עכשיו אנחנו נעשה תשובה. אז הלך לקצה השני. מה לקצה השני? כמה שיותר מהר להשתדל, שהשידוך תהיה מישהי אחרת, ולא הבת שלי. הלוואי, ואם אני אמצא מישהי מתאימה, אני לא אעשה יותר מדי. קודם כל אני אתן לה תכשיטים, קודם כל אני אתן לה את הכל, כדי לסגור את העסקה כמה שיותר מהר. למה? כדי שאני לא אערב את הבת שלי בפנים. האינטרס שלי, שמתי אותו בצד. עד כאן חלק ב' של פרק ג', אם ירצה השם, יש לנו עוד קטע אחד, ואנחנו נסיים גם חלק ג' בפרק ג' בעזרת השם בשיעור הבא. בסדר? כל טוב, ברכה והצלחה.